ספרתם פעם חיידקים ידידותיים? מתי בפעם האחרונה ניסיתם לסייע למישהו בחיזוק ההגנה הטבעית שלו? היום אני הולכת לפגוש אישה מדהימה שאחראית על הבקבוקים הכי אכפתיים שתפגשו. אני רוצה להציג בפניכם את עדי אטיאס, טכנולוגית היוגורטים של דנונה. כבוד, כבוד גדול. לחיים. אוקיי, עדי, אז בטלפון אמרת לי שהבקבוקון הפלאי הזה מכיל 10 מיליארד חיידקים לפחות. וואו, מסחר. מדובר על חיידקים טובים מסוג אלכזאי, שמנהלים את אחת המלחמות המעניינות ביותר בגוף שלנו. עדי, את מדברת ואני נכנעת בלי קרב. והחלק הכי מעניין, שהחיידקים נשארים חיים ופעילים בתוך הבקבוק כל הזמן, גם על המדף במקרר. הם חיים ביוגורט בכזו הרמוניה, כי יש להם את כל התנאים שחיידקים ידידותיים אוהבים. טמפרטורה נהדרת, רמת חמיצות מושלמת, ואוכל שהם אוהבים. מה שנקרא, מלון 5 כוכבים לחיידקים טובים. תנאים אידיאליים. עכשיו, עדי, רבים מלקוחותיי טוענים שאקטימל הוא רק לילדים. אם את יכולה לסייע לי ככה לנתץ את המיתוס הזה? ברור, אני שותה אותו כל בוקר. גם אני. אז מה את אומרת, שוט? יאללה. פלא. פלא, פלא.